שורה התחתונה יש היום בבנקים 1,700 יועצים על 300,000 לקוחות שמנהלים מאות מיליארדי שקלים. זה מופרך לחלוטין. זאת אומרת, המחסור ביועצים בבנקים הוא קריטי, הוא קריטי. מגיע למצב שיועץ מטפל ב-500 מיליארד שקל ו-400 לקוחות, ומגיע ללקוח פעם ב3-4 חודשים. החלטתי, אני רוצה, אז הוא צריך ללכת על זה, והוא צריך גם לשלם מחירים מסוימים. ולעיתים הדור הצעיר לא אפשר למחירים, ומחירים זה קצת סחר יותר נמוך, בסבלנות, לא בטוח שזה לכולם, אבל בחבר'ה זה משתלם. אני אומר לכם שהייתי שם, והייתי תקופות שאמרתי מה אני עושה פה ולמה השכר ואני מסוגל הרבה יותר. באמת? שלי היום, אני מודיע על כל דקה שהייתי שם. כאילו מה, ספקת כמה שנים ספקתי כמה שנים בשכר נמוך ובתפקידים לא תמיד מאתגרים, אבל אני חייב להגיד פה מסר, אתם חייבים לעשות את זה כי בסוף זה ישתלם לכם בענק. אתם מאזינים לפודקאסט מפוצצים את הבועה עם אדם ויינשטיין ודני בריטמן. אל תשכחו לפרגן בלייק ותיהנו מהצפייה. אהלן חברים, ברוכים הבאים לפרק הרביעי של מפוצצים את הבועה. אנחנו בפרק מיוחד, אני רוצה להודות לכם שוב, כמו תמיד, על התמיכה, על השיתופים, על התגובות. באמת שהסדרה הזאת כרגע, לפי הנתונים שיש לי, מצליחה הרבה יותר ממה שאני דמיינתי בהתחלה, אבל אמרתי לכם, אפשר יותר ואני בחור מאוד שאפתן ומאוד תחרותי, ואני רואה את זה מגיע ליותר, ואני לא יכול לבד, אין מה לעשות. כאילו אני עושה, אני מנסה וזה, אבל אם אתם יכולים להמשיך לתמוך, קודם כל המינימום זה לייק, מי שמתבייש להשאיר תגובה, מי שזה לא בא לו מספיק בטוב, אז המינימום זה לייק, הרבה אנשים פשוט שוכחים, וזה נטו מזה. כשאני מזכיר, כמות הלייקים עולה בלפחות 50-60%, אז תשימו לזה לב, כי זה פשוט דוחף אותנו יותר חזק באלגוריתם, ושם אותנו ביחד עם עוד נישות מובילות אחרות, וכמה אפשר לשמוע רק את, אתם יודעים, פוליטיקה וחדשות וספורט, יש לזה מקום, אבל תשימו גם קצת מקום להתפתחות ולחשיבה מחוץ לקופסה, וכל הדברים האלה, אני מביא לכם את התוכן הכי איכותי שאפשר. היום אנחנו בפרק שהוא פחות נוגע באקטואליה, אני כבר אומר שבשבוע הבא התכנון הוא להתחיל לדבר על הבחירות, ומה ישפיע על מה, אם הוא יבחר או היא תיבחר, וזה אנחנו נדבר בשבוע הבא, זה שוב יחזור לאקטואליה ולתכנים הסופר מעשירים. היום אני רוצה לגעת בדברים, לדעתי, אני יותר אוהב לדבר על הדברים האלה, אסטרטגיה, פסיכולוגיה, איך לפעול, מה לפעול, איך אתה רואה את הדברים, אולי גם לא נסכים על הכל. ביקשתי מדני שגם לא יתכונן יותר מדי לפרק הזה, אנחנו ננסה ככה להתקיל אותו, לראות מה הוא חושב על כל מיני דברים, הוא לא תמיד אומר את הדעות הכי פוליטיקלי קורקט, הוא אומר משהו מאמין בו. וזה הכי טוב. כמו תמיד אני רוצה להזכיר שאתם צופים בתוכן שלא מהווה תחליף לייעוץ השקעות מקצועי. אתם צריכים ייעוץ, תפנו לאדם בעל רישיון שמתאים הכל לפי הצרכים שלכם. כל מה שאנחנו מעלים פה הוא בגדר בידור, העשרה, רעיון, וככה זה צריך להיות. וזהו, מה שלומך? בסדר גמור, כיף גדול. תשמע, אתה נהיית כוכב יוטיוב לאט לאט, אתה רואה את התגובות, ותשמע, התגובות טובות, זה בא לך בטבעי כזה מה שנקרא. כל הכבוד. אז אני רוצה גם לתת פינה קטנה שאנחנו מפרגנים לחבר'ה שכותבים ומפרגנים יותר. לחלקכם יש שמות משפחה ממש מסובכים, וחלק לא ממש רושמים את השם שלהם ברור ביוטיוב, אבל יש לנו את ליאון זילברמן, הוא כל פעם נותן פרגונים. יש לנו את יוסף גלאון, אוריאן סבן, יש לנו את Investor Education, ככה הוא קורא לעצמו, אז בהצלחה, יוני סגל ודניאל הג'אבא. אני מקווה שאני מבטא את זה נכון, אבל חבר'ה תודה, אני רואה את התגובות. אני עובר עליהם ומשתדל להגיב לכל אחד, אז תודה רבה לכם על הפרגונים. בוא נתחיל, יש לנו הרבה נושאים שאני הכנתי, נראה לאן זה יגלוש, אבל בוא נדבר בצורה פשוטה. מה האסטרטגיה שאתה חושב הכי טובה למתחילים? מישהו שהוא, אתה יודע, פתח עכשיו חשבון בכל הבנק, בתי השקעות, איך הכי טוב להתחיל? שאלה מצוינת. העניין הוא שאם נגיד את האמת, הרוב לא יישמו את מה שאני אומר. למה? כי זה משעמם מדי? כן, ואני אין לי שום בעיה עם זה. אני מאוד מאוד מאמין בזה שלך איך שאתה רוצה, רק אל תגזים עם, עם הסיכונים והכל, וזה בסדר גמור שתפסיד בתור התחלה. ואם תרוויח נהדר. אבל אתה יודע הרבה פעמים מה נוכחתי לדעת? שמי שמתחיל ברווח גדול ומהיר, לרוב זה יסתיים בהפסדים, ובזה שהוא יצא משוק ההון. תאוות בצע זה משהו שחזק מאיתנו, בין ה... התקבע אצלו ההבנה ששוק ההון זה משהו שהוא קל, שהוא רווח מהיר, ואז יהיה לו איזושהי תובנה שבוא נרגע עליתי פה על משהו, ואז כל מיני ביטחון עצמי עולה, ויתחיל לעשות טעויות,
ומי שמתחיל בטעויות, קשה לו מאוד לשנות את ההרגל בהמשך, מאשר מי שמתחיל דווקא בטעויות, ואז הוא יכול, זאת אומרת, טעויות שהפסדתי, ואז אני יכול לשפר, מאשר הרווחתי, זה כן. העניין. אז אני אגיד לך, יש לי בחור, הוא מסתכל בוודאות, הוא כאילו הוא לקוח, ואנחנו עושים שיעורים והכל, והוא התחיל מאוד מאוד חזק, הוא יודע שאני מדבר עליו, זה איש הבלטות בקטנות וזה, הוא צופה, הוא כל הזמן מהיר לי על הסאונד וזה, איש, אנחנו בקשר מאוד טוב, אז הוא התחיל מאוד חזק, התיק שלו עלה ברבעון משהו כמו 15%, ואני רואה שכאילו מתקבע אצלו ההבנה שזה לא מספיק אפילו, וזה ברבעון, כן, זה במקרה ככה, כן. אני לא מתיימר, בדיוק. אני לא מתיימר לדעת לעשות דברים כאלה, כי באסטרטגיה שלי אתה גם יכול שנה, שנתיים להיות בהפסד, זה לאו דווקא משהו שהוא מקובל על כל אחד, אבל התיק שלי גם היה בהפסד לתקופות ארוכות, וזה לא מרגש אותי, ואני לא לוקח קרדיט על זה שהתיק שלו עלה ברבעון ב-15%, שזה מאוד מאוד יפה, אבל אתה מרגיש אצלו שמשהו טיפה אומר כאילו, אולי אני יכול להפוך את כל החיים שלי רק לשוק ההון וכאלה, אתה מבין? זה בדיוק התזה שדיברתי עליה, ואז אם הוא התחיל ככה, יהיה לו מאוד קשה תודעתית להיות בצעות פחות מזה, הוא ירגיש מתוסכל, הוא ירגיש שהוא לא... כאילו אני אשם. אני אשם, או שמשהו לא בסדר, או משהו לא תקין, לא. הצועות הן חריגות, כמובן אני אומר את זה בזהירות, יש אנשים שיודעים לעשות את זה for large, אבל הם מעטים, ואז הסנכון לממוצע, בסוף חוזרים לממוצע מה שנקרא, להרבה משקיעים שמתחילים בחזק, זה קשה. כי תקשיב, זה הכל עניין של תקופות בשוק ההון, זה לאו דווקא מקום שבו אני אעבוד יותר קשה בחדר כושר, אני אלמד יותר חזק למבחן, אני יותר אצליח. יש פה מלא גורמים שהם לאו דווקא תלויים בך, אז לא משנה כמה קשה תעבוד. אם כל השוק נופל, ואתה לא עכשיו מתמחה בכל השורטים וזה, אין כל כך מה לעשות. לא ככה? מה זה פונקציה קשה? מה זה אומר קשה? כאילו אני כל היום אקרא גרפים, כל היום אני אקרא כתבות, כל היום אני אראה יוטיובים ואקרא וול סטריט ג'ורנל, זה לא בהכרח יעזור לך בטווח הקצר. אתה יודע, לטווח ארוך בחשיבה באמת באמת רציונלית, טווח ארוך, זה בדיוק הפוך. ככל שתעזוב את זה, ככל שתעשה פחות פעולות, ככה הצורות יהיו טובות לטווח ארוך, דווקא תשומת הלב. לטווח קצר זה יכול להיות מתגמל, אבל לטווח ארוך פור לונג זה יותר נזק מתועלת. מה אתה אומר על המשפט הזה שהמשקיעים הכי טובים? יש איזשהו מחקר כזה, אבל לא הצלחתי למצוא את כל המחקר של פידליטי. הוא אומר שהמשקיעים הכי טובים זה או אנשים מתים, או סבתות כאלה ששכחו שיש להן. מסכים לגמרי. זה נכון מאוד, אבל שוב, אני חושב שהכותרת בפודקאסט הזאת, אז זה צריך להיות ככה. זאת אומרת, אנחנו נביא פה דברים שהם הוכחו, הם נכונים, אבל היכולת של הריטל, של המשקיעים, של הקהל שאנחנו פונים אליו ליישם אותם, קשה. זה האתגר. קשה לשלב ידיים. יש איזה משקה אחד שאני מה זה מעריץ אותו. אני לא יודע אם אתה תתחבר אליו, כי ממה שהתרשמתי מכם זה קצת שונה אצלכם, אבל הוא נקרא המשקיע בלי הידיים. אתה רואה רבעון עובר, לא נגע בתיק, כאילו אתה מכיר את זה שמתפרסם ה-13F, ואז אתה רואה ביל אקמן קנה וורן באפט מחר, וכאילו יש מלא תוכן סביב זה, אז אתה רואה אצלו כלום, ואם אתה מסתכל את הביצועים שלו, הקרן גידור שלו קמה ב-2007, והביצועים שלו הרבה מעל המדדים, הם קרובים ל-20% בשנה, שזה פנטסטי, והוא כמעט לא עושה פעולות, הוא סטוק פיקינג, כמות יחסית קטנה, זה קוראים לו דף קנטסריה, למי שמתעניין, הוא משקיע דרך אגב במניות שדיברנו עליהן פעם קודמת, S&P Global, Moody's, Visa, Intuit, אם אתה מכיר, והתיק שלו מאוד מרוכז, וכמעט בלי נגיעות יותר מדי. יש לזה הרבה יתרונות, אתה שם בצד המון מהנגעים הרעים בשוק ההון, שזה ההתערבות האנושית, שזה הפסיכולוגיה האנושית, ונותן לדברים לעבוד ולחברות לצמוח, לאורך זמן זה מוכיח את עצמו. כן, אתה זוכר איך אתה התחלת? אתה זוכר איזה מניה ראשונה? המשקיע הכי גרוע שיש. באמת? הכי גרוע שיש, ככה התחלתי, אבל אני חושב שזה עזר לי מאוד, להגיע לאן שאני נמצא היום, כי למדתי המון. עכשיו, מה אני אומר, מה זה אומר הכי גרוע שיש? מבחד גישה או מבחד... זה הפוך לגמרי מהמתודה שצריך לנהוג בה. זה המון אמוציות, עוקב אחרי התיק, המון פעולות, רכבות הרים, אופני, אופוריה, אופני זה, החלטות לא רציונליות, לא מנהל סיכונים נכון, כל הטעויות וכשלי ההשקעה, ששוב אני אומר, רוב הקהל עושה את זה, כי זה מה שמניע אותנו פחות... כמשקיעים מתחילים, יש לנו המון המון סקרנות, המון המון רצון, וגם היה לי את הרגעים שהרווחתי רווחים פנומנליים בטווח קצר, והתקבע אצלי המחשבה. ועוד זה 20 שנה אחורה, זה בטח יבוא בשבילך כאילו... בכל מיני מהלכים, גם בסיכון גבוה וכיוצא בזה, שהנה פיצחתי את המודל וזה והכל והכל, וכמובן שזה נגמר מהר מאוד בהפסדים, אבל אני מאוד שמח על כך, אני גם אומר את זה לתלמידים שלי תמיד, אני אומר,
דבר אחד אתם חייבים לעשות, אתם חייבים להשקיע ולהתחיל כמה שיותר מהר. אני לא מבטיח רווחים, אני מבטיח שכשתתפתחו ותהיו כסף גדול ומשמעותי יותר, אתם תפיקו לקחים. זה הסיפור, זה השורה התחתונה בשוק ההון. זה העניין, ניסיון, ניסיון, ניסיון. ניסיון זה משהו שאתה לא יכול לקנות, לא משנה למי תלך, אתה לא יכול לקנות את זה. אבא שלי אומר, אתה תמיד יכול לשמוע סיפור על איזה יוסי שעשה ככה ונפל, אתה אומר, וואו, איך למדתי, אבל זה לא כמו שזה קרה לך, ואז זה נצרב לך חזק בתוך ה... ולכן, אם אתה שואל אותי למשל, רגע, אז מי זה משקיע טוב לפי דעתך? מי הוא אותו ריטל או אותו מנהל תיקי? מי משקיע טוב לדעתך? אז אם אני לוקח איזשהו טווח זמן, רגע, בוא נבדוק, אחרי חודש אני יכול, בן אדם התחיל להשקיע חודש, הוא משקיע טוב או לא? לא, אין לי מספיק טווח זמן כדי לאמוד, כן? תשואה של רבעון לא מעניינת אותי, אני רוצה לבדוק רגע טרק רקורד, שנה, שנתיים, שלוש לפחות. אז משקיע טוב, שים לב מה אני חושב, זה לא בהכרח מי שהשיג את התשואה הכי טובה, אלא מי שעשה את התהליך ההתפתחות בשוק ההון בצורה הטובה ביותר, זה הסיפור המרכזי שאני רואה. אבל זה מאוד קשה למדוד את זה, לעומת תשואה שזה משהו שהוא מאוד ברור, מאוד קשה למדוד. כשאתה עובד עם לקוח, אני יועץ של לקוחות, אני מלווה משקיעים, אתה רואה גם צורת החשיבה, אתה רואה את הסבלנות, אתה רואה בן אדם מתפתח, זה מה שאני רוצה לראות. אם אני בודק תיקים של משקיעים עצמאים, בתנועות שהם עושים, באיך התיק בנוי, אני יכול לדעת אם הוא מתפתח מחשבתית. מבחינתי זה קו מצוין. האם התשואה חשובה? חד משמעית, אבל זה חייב להיות משולב. עולים לי כל כך הרבה רעיונות תוך כדי שאני זה, אם אנחנו נוגעים שוב בפסיכולוגיה, אתה יודע, אני חושב שהרבה יותר קל, לצערי, אני אומר את זה, זה נקודה שהיא לא כל כך טובה לי עסקית, אבל בנדלן, לאנשים אולי קצת יותר קל להצליח, כי זה מסובך למכור ולקנות נדלן, זה תפסים וזה עורכי דין וזה בלגן, ופה זה קל. אתה כאילו קראת איזה כתבה, אני משנה את התיק. אתה ראית איזה סרטון, אני משנה את זה, לחיצת כפתור, אתה עושה את זה בטלפון, אתה עושה את זה בשירותים, וזה בעיה. נכון, נכון, בעיה. נכון, נכון, נכון. בסוף, הסיפור בשוק ההון זה, היתרון יכול ליצור חיסרון, אתה צודק. הקלות הזאת, הנוחות. נכון מאוד, ואז זה מפתה אותך המון. דרך אגב, זה משתי הסקלות, גם בסקלה של יותר מדי פעולות ולחפש את המניה הבאה, וגם בירידות, שזה מתחיל לשבת עליך ואתה מוכר. כי נדלן עכשיו חטף איזה מכה לפני שנתיים, קורונה עניינים, או עכשיו במלחמה אנשים לא מכרו, המתינו. בדיוק. כי למי אני אמכור ועד שאני ופה. ואתה גם לא רואה בכל רגע נתון כמה הדירה שווה, זה לא משהו שנסחר עכשיו בצורה כזאת. נכון, ואני חושב שזה המסר פה. זה המסר החשוב מאוד. היתרון הזה של הנוחות צריך לדעת למנף אותו ליתרון ולא ליצור ממנו חיסרון. ושוב אני אומר, הרבה מהריטלים, הרבה מהמשקיעים, בטח ההתחלתיים, נופלים בזה. אם היית, אני אומר, אפילו צריך למלא איזה טופס לפני כל מניה שאתה מוכר, סתם עולה לי קרל כזה, מה שטיפה להציק לך, אבל זה יכול להיות פצצה. נהדר, נהדר, אבל זה לא יעזור. מי שהיו מוצאים איזושהי חברה שעושה בלי הטופס הזה. ושוב אני אומר, זה בסדר, אתה לא תשנה את הטבע האנושי. אז שים לב מה אני אומר, לא משנה מה תעשה ואיך תעשה, אתה יכול לרדד קצת, אתה יכול קצת, אתה לא תשנה, כי זה הטבע האנושי, להיות פעיל, להרגיש, תשוקה, יש משהו יפה בזה בשוק ההון, מה שאני טוען זה הניסיון וההתבגרות, עכשיו זה כן. לא בהכרח בגיל שלך, אלא יותר בניסיון שצברת, למדת למכור בזמן, ולא לחזור לאותה מניה. זה נקודה יפה, למכור בזמן הזה, אפשר להתווכח על זה הרבה, ולהעלות פה כל כך הרבה נקודות, כתבתי לתלקות, אבל תוך כדי שהשיחה מתפתחת, פתאום עולים לי עוד דברים. אתה מכיר את החברה האלה, כשאשתי הייתה, כאילו, היא עדיין שכירה, אבל אז היא עבדה בקרב אנשים כאלה, קצת יותר מבוגרים, אז הם כל שנייה היו בודקים את הפנסיה, מי עשה את התשואות הכי טובות, ואני אומר, כאילו, בתור אחד שכבר כמה שנים, אז אני אומר, כאילו, לא יודע, זה מיותר לבדוק, למה אתם בזה? כאילו, אתה מכיר את המשחק הזה של המבוגרים, שכל הזמן בודקים ממקום ראשון, זה לא, כאילו, זה מה זה משנה? זה חלק מהריגוש. לא תעצור את זה, זה חלק מהרגילות. כאילו מה, אני אעבור למי שמקום ראשון, אבל לא מבינים שזה כל שנה... אז יש הרבה שעושים את זה, יש הרבה שמונעים על ידי סוכני ביטוח לעשות את זה, זה בסדר, זה בסדר. גם צריך לדעת לעשות מהלכים כאלה, ולנסות לייצר איזושהי תחרות משוכללת כזאת, שהיצרנים, הספקי שירות, גם בסוף ירצו לתת שירות טוב ושיתבטא בצוד. אז יש בזה גם משהו, משהו טוב. מה אתה אומר על השקעה רחבה במדדים? לאו דווקא כמישהו שהוא מתחיל, אלא כמישהו שאומר, אין לי כל כך הרבה כסף עכשיו ללכת ליועץ, אין לי כל כך הרבה זמן, S&P, אדם מוות ובסדר. כאילו, מה אתה אומר על הגישה הזאת? כי זו נקודה שמאוד קשה לי בשיווק לפתור אותה, כי לפעמים מעלים את זה, אז אני אומר, וואלה, זה פתרון לא כזה רע, אם באמת אין לך כוח תעסק בזה, זה לא מעניין אותך.
לא יודע, לא בקטע של המלצה, אבל על נשמע הגיוני מה שאתה אומר. תראה, אסטרטגיית השקעות נכונה שאני גם מלמד אותה, בסדר, 5,000 או 1,000 דולר זה לא, אבל סכום מסוים של עשרות אלפים, מאות אלפים, 70% מהכסף צריך להיות במדדים. אמיתי. בכסף גדול, כאילו מישהו בעל חיים 300, גדול, 400. בכסף גדול, גם ב-80,000 שקל. אלא אם כן, אם אתה רוצה להיות גמבלר עם 50% לפה לשם, זה בסדר, תהיה במניות. אבל אם אתה רוצה באמת אסטרטגיית השקעות דווח ארוך, ולהפוך את ההשקעות ככלי שאתה הולך for long באמת, 70% מהתיק מדדים. עכשיו, מדד זה לא בהכרח S&P, אנשים תמיד מתקבים ל-S&P. זהו, זה הכי קל S&P. הסיפור מאוד רחב, עולם המדדים הוא בגדול היום הכסף הכי גדול בעולם, הוא מאוד רחב. יש מדדים של מדינות וסקטורים, יש מדדים רחבים ומדדים פחות רחבים, ואף אחד לא אמר שבמדדים אי אפשר לייצר. אתה מדבר על ETFs באופן כללי כאילו? באופן כללי. כאפילו משהו שהוא מאוד נקודתי, כאילו אפילו 70% אפשר נגיד לשים על ETF שעוקב אחרי תחום הסמי-קונדקטר, זאת תחום האנרגיה הירוקה כן, או משהו כן, כזה. כן, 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 זה לא תמיד S&P, דרך אגב. יש עוד דברים חוץ מ-S&P, יש MSCY World, יש קרן סל על כל מניות בעולם, שזה גם בסדר. אבל יש טענה מעניינת שאומרת, למה את המדד העולמי? כן. לפי דעתי הוא גם בביצועי חסר מול ה-S&P, אבל כן. אומר כאילו, גם ככה כל ה-S&P, זה טענה לפי דעתי שיש בה מן ההיגיון, כי הוא אומר, מה אתה משקיע ב-S&P? אתה קונה ויזה, אתה קונה מאסטרקארד, אתה קונה מייקרוסופט, אתה קונה טסלה, זה הכל גם ככה עולמי. כאילו, אתה יודע, הם כן. עושים 50% הכנסות בארצות הברית ועוד 50% בעולם. היום אנחנו כבר במצב ש-S&P אתה קונה את הביג 5 או הביג 7 30%. נכון. ואת הכלכלה האמריקאית בשאריות, זה המצב של ה-S&P. דרך אגב, אני חושב שלתקופה הנוכחית עדיף את ה-Equal Weight מה-S&P הרגיל. ה-Equal Weight זה אותו מדד, אבל הוא קונה את ה-500, אחד לחלק ל-500. אתה משיג מדד הרבה יותר מייצג את הכלכלה, והרבה יותר נכון לתקופה הזאת, הוא הרבה יותר זול. ה-equal weights מאשר ה-S&P הרגיל, הרבה יותר זול. לכן מה אני בא ואומר? מדדים, בהחלט צריך אותם. S&P, מדדים של שוק, של סקטורים וכיוצא בזה, אבל יש מקום עדיין לאלוקציה, להתאמות האלה. בסדר? אז בעצם יש פה שתי גישות. גישה אחת, כפי שאתה מייצג, קנה S&P ועזוב, תחיה עם זה. זה לא אני עושה, אני לא עושה את זה לעצמי בכלל. כן, אני מבין, אבל יש גישה כזאת בשוק. אבל אני מבין בן אדם שכאילו השקעות לעצלנים וכל ה... כן, יש גישה כזאת בשוק, זה בסדר, זה לגיטימי. יש פה כמה דברים, יש פה שאלה בין כמה אתה, מה המוכנות שלך לספוג הפסד רציני פעם בכמה שנים. יש פה כל מיני דברים שצריך לשים לב אליהם, בסדר? כי בוחרים לראות רק את ה... אני אסביר איפה הכשל יכול להיות שם, היתרונות הם ברורים, 8-10% הסטטיסטיקה זה נכון, גם הגיוני שלעתיד לבוא, אבל לעתיד לא בשנה-שנתיים, כן? עשרות שנים קדימה, הגיוני שזה יהיו הצעות, זה הגיוני. המימוש הוא קצת יותר קשה, כי הרבה פעם... מה זה מימוש? כאילו ליישם את האסטרטגיה? ליישם את זה בפועל, הרוב לא מיישמים, מהסיבה כשאתה פוגש את הסיכון, ואתה לא מגיע מוכן לסיכון, ואתה עם סכום גדול מדי שם, קשה לך להתמיד, אז הרבה לא מתמידים. כי אתה לא באמת בא עם יסודות טובים בידע פיננסי, ואז יש את הנפילה, ואז אתה כאילו מחפש מידע. נכון. איך אני כאילו, ואז מספרים לך, שמה, היו תקופות שהשוק לא עלה 10 שנים, אז אולי כדאי למכור, כאילו כל הדברים האלה, ואז שם נובעות התוריות. כן, עכשיו, נוצרות כל מיני מתודות, עכשיו, שאני חוקר, זה תחום שמרתק אותי, כל הנושא המנטלי וכיוצא בזה, לכן אני בא ואומר, יש לך כסף, שפוך אותו עכשיו על ה-S&P, התשובה היא לא, את כל הכסף, לא. יש שתי דברים שהם קצת שונים. א', מיצוע, זה משהו שהוא הרבה יותר טוב. זאת אומרת, תקנה את ה-S&P כל חודש, מדהים. זו שיטה שאני חותם עליה. כל חודש, קבוע, אל תזוז משם. כאילו בלי להפעיל שיקול דעת, לא מכפילים, לא הרכבים, לא כלום. תקנה את השוק, שוק עולה, שוק יורד, תקנה, כי אתה ממצא את המחירים, זה דבר נהדר. ודבר שני, שהוא מחקר שקראתי... נראה לי זה באמת השיטה שכאילו כולם מיישרים עליה קו בעולם. כן. כאילו קשה מאוד לצאת נגד השיטה הזאת. לגמרי, היא באמת מנצחת, כי היא מנטרלת לך את כל הנגעים הרעים של משקיעים, כל המעקב שלך והפסיכולוגיה והרווח, והפסד פשוט לא מעניין, אתה קונה את השוק ואתה ממצע בכל מחיר. בלי להפעיל שכל. זה באמת עובד, זה באמת עובד לאורך זמן. הדבר השני של האחרונה אני רואה, הרבה באים ואומרים, אל תקנה את ה-S&P עכשיו, אלא תעשה אסטרטגיה דומה למיצוע, אבל קצת אחרת, תגדיל, כל פעם שה-S&P יורד 10%, תן מנה. זה עכשיו משהו שנכנס למחקרים. אתה אומר את זה בקטע טוב, זה משהו שמעניין אותך? כן, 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 תעשה את הקניות היותר גדולות של S&P, בכל תיקון של 10%. יפה, גם פה אני אגיד לך שקשה ליישם את זה. יש פה כמה בעיות. אחד, אתה יושב, ה-S&P רק עולה,
ונגיד לא נכנסת כי חיכית על ה-10%, ואז אתה... אתה מרגיש קשה. זה קשה. נכון. דבר שני, נכון. הוא נופל 10%, ואז מה אתה אומר כל החכמולוגים, אני חכה שהוא ייפול עוד. אז שוב, אז זה בדיוק העניין. אז מחקרית באים ואמרו שמי שמצליח לעשם את זה, לאורך זמן זה עובד נהדר על התיקונים של ה-10, כי לאחרונה אנחנו רואים שהתיקונים לא הופכים למשברים, יש תיקונים פעם בחודשים, פעם בשנה פלוס, הם לא הופכים למשברים, ומי שמנצל אותם וקונה כמו מכונה הוא מצליח. אז זה קצת יותר קשה, אני מסכים איתך, מיצוע או שיטה נהדרת, אבל אם יש לי עכשיו 500,000, שואל אותי היום לשפוך הכל S&P, 20 שנה כנראה שאני ארוויח, אבל במהלך הדרך יהיה לי אתגרים, אני לא ממליץ. אתה לא ממליץ לשים את כל ה500,000 היום בבום ולהסתכל עוד 20 שנה, לא ממליץ את זה. לא, מיצוע הרבה יותר נכון, אגב, מיצוע יש בכל מיני סכומים. וגם לא ב-100%, אמרת משהו כמו 70%. נכון, נכון מאוד. אז אם אני מתחבר לאסטרטגיה האישית שלך עבור הלקוח הממוצע, כי יש לקוחות שאולי רוצים יותר סיכון, ואז S&P קצת משעמם בשבילם, וזה כאילו, אתה יודע, אולי הוא לא שם אצלך את כל הכסף, אתה יודע, אולי שם אצלך 20% מההון שלו. אז עם ה-30% האחרים, שם יש מקום לסטוק פיקינג ולאופציות ולשורטים, ושם אתה בעצם מנסה להשיג, כאילו, יש לך 70% שאתה אומר, אני עם השוק, וב-30% האחרים אתה מחפש את האלפא. נכון, נכון, זה עבודה, ככה אני מנהל את ההשקעות, גם בקרן שלנו, גם בלקוחות, זה עובד נהדר, ודרך אגב, זה לא אומר שאתה לא יכול להשיג תשואות דו-ספרתיות מדהימות, זה לגמרי אפשרי, דו-ספרתיות מדהימות, אם עושים את זה בצורה נכונה, אז יש לקוח שאתה לא תעבוד איתו 70-30, תעבוד איתו הפוך, 30-70, אבל בגדול, באסטרטגיה, בכסף גדול, 70-30 זה נהדר, סטוק פיקינג תעבוד בדובדבנים שלך ב-30%, 70% מדדים טובים, אבל שוב, זה לא רק S&P, יש סקטורים, יש אגרות חוב, יש פיזור, יש הרבה דברים שאפשר לעשות. אם אני לא טועה, ככל שהוא בא עם פחות כסף, אז החשיפה לסטוק פיקינג עולה. נכון. וככל שהוא בא עם יותר, אתה אומר לו, שמע, אתה אולי חושב שאתה אוהב סיכון, אבל לך מושג על מה אתה מדבר, כי כשיהיה את הנפילה, מכיר כל כך הרבה סיפורים כאלה, תקשיב שמספרים לך, כשהשוק עולה, הוא יושב ומגרד לו ומגרד לו, והוא רוצה להיכנס, ואז הוא נכנס הכי גבוה, ואז הוא חושב, כל העולם סובב סביב יוסי, נגיד, בשביל שאף אחד לא ייפג, כל העולם, איך שנכנסתי, השוק התרסק, אתה יודע, כן, בגללך הוא התרסק, אתה מבין? אתה השם. למה? למה עשית לנו את זה? באמת, דפקת את כולם. ואז הוא מוכר אחרי זה, ואז עוד פעם נכנס שזה עולה, זה כאילו... ודאי שהוא מוכר, כי בסוף... זה קשה, תשמע, אתה רואה את התיק שלך כל יום הנופל. הסיפור פה הוא מנטלי, הסיפור פה בסוף, תראה, טברסקי וקהנמן שרק עליהם, שהם מה שנקרא זוכה פרס נובל, עשו את המחקר הכי מקיף, על נושא של איך אתה מקבל החלטות בנושא של השקעות, כל הנושא המנטלי, זה דבר מרתק. בסופו של יום אני מאוד מאוד מזדהה. העניין הוא... שהצלחה בהשקעות זה 75% יכולת מנטלית. היכולת שלך בסטוק פיקינג והמידע וקראתי וניתחתי תורמת 25% להצלחה. היתר זה יכולת מנטלית, שזה איך אני מתמודד בעליות, בירידות, איך עובד הפיר והגריד שלי, איך אני בסקלות של הגריד, איך אני בסקלות של הפיר, של הפחד, איך הפרלמנטים מניעים אותי, זאת אומרת, אני ניזון מאחרים, ואז כולנו קנינו פרלמנטים, אז אנחנו נקנה בטופ כרגיל, או נמכור בדאון. אתה רואה שהחבר'ה מדברים על מניות וזה, אז כאילו, על זה אתה מדבר. ודאי, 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 זה הסיפור. ואיך אני מונע מהם, הרבה פעמים דווקא באים ואומרים לך הרציונליים, כן? תעשה הפוך מהפרלמנט, ותדע לאורך זמן לעשות הפוך נגד הפרלמנט, זה עובד. בדווח הקצר זה יכול להיות שלא. ובסוף, מה השורה התחתונה? שהטעויות האלה הם יקרו והם קורים ואנחנו לא מכונות ו-75% זה יכולת מנטלית, זה העובדה. עכשיו מי שלא יסכים יראה את זה, זה מה שקורה. אז הסיפור הוא, לך עם זה, תצבור ניסיון, אל תצא מהשוק ותפיק לקחים ותשתפר כמשקיע. אני מאוד מסכים איתך, אני חושב שכאילו גם אם אתם לומדים איזשהו קורס קצר, ארוך, יקר, זול, הוא מביא לכם איזשהו סט כלים מסוים שמי שבנה את הקורס מאמין ביותר, אבל ההצלחה היא לא שם. נכון. זה נותן לכם את להבין את חוקי המשחק, להבין את הכללים, להבין את השפה. ההצלחה היא לא בקורס כזה או אחר, כי מנטליות זה גם... נגיד לך, יש גם אנשים שבאמת עדיף להם ללכת למנהל השקעות, ליועץ, ושיתנו להם, כי יש אנשים שמנטלית זה לא בשבילם, אני כאילו סתם מסתכל על אנשים שאני מכיר מהסביבה הקרובה, משפחה וזה. אתה לא יכול ללמד אותם את זה, כאילו זה משהו בבטן, הם רואים טיפה אדום, הם ילחצו, זה לא מתאים. הסוד לדעתי הוא באומץ הזה, בבטן, וגם בביצים, כאילו לקבל את ההחלטות האמיצות האלה, לפעמים
באסטרטגיה שלי, כשאתה מזהה משהו, לפעמים אני מסתכל בדיעבד, אני אומר כאילו, וואלה, הכל פה לפי הספר, כמו שאתה מלמד, אבל נכנסת חלש, יכולת יותר. זה בסה, תקשיב, זה ממש בסה. אז זה ההסתכלות הרחבה. לגבי הסטוק פיקינג, איך אתה באופן אישי בוחר מניה? איזה תהליך אתה עובר? האם אתה יודע להסתכל על הדברים, איך נקרא לזה, בצורה הפוכה? נגיד, אתה רואה את הנתונים של החברה מאוד מהר, יש לך ידע מצטבר של הרבה שנים בתחום, שאתה כבר כאילו מתחיל את המחקר שלך לא בדיוק מאפס. יש חברות שאתה מתחיל מאפס, כי מה לך ולביוטכנולוגיה בהודו? כן. אתה יודע. אני מניח שאתה גם לא מתעסק בזה, אבל כאילו, איך עובד התהליך אצלך? הוא מהיר, הוא איטי, אתה אוהב לקרוא הרבה, אתה קורא כתבות שוריות, דוביות, איך זה, מה חשוב לך? תראה, יש כמה... מבחינה מקצועית, פחות המנטלית. ברור, יש כמה קווים מנחים שעוזרים לי מאוד להצליח בסטוק פיקינג. בגדול אני מאוד אוהב את הטופ דאון. מה זה אומר, אסטרטגיה טופ דאון? אני מסתכל קודם כל, כפי שכבר די הכרנו, את הלבנות הגדולות של המקרו-כלכלה, לאן אנחנו הולכים, ולנסה למקד את מה הדברים הנכונים כרגע לחודשים הבאים. העבר לא מעניין, קדימה. עכשיו, אני לרוב לא אקנה רק תחום מסוים, אלא כן יעשה איזשהו פיזור. אז הרבה פעמים אני בא ואומר, אוקיי, התחום שלה כרגע לצורך העניין, למשל, הנה, מניה שעכשיו אני קניתי פה בישראל, לא משנה מה זה, אתמול קנינו אותה לקרן, רק בשביל הרעיון, עזוב את הזה. אוקיי, אני רוצה שהיא חברה זולה, שהיא ירדה וכדומה, אבל אני מחפש מנועי צמיחה בפנים. אני רוצה שילוב של תמחור טוב, אבל עם מנועי צמיחה. למשל, עזריאלי בישראל, מאוד מעניינת, כי 20% עכשיו מהפעילות שלה זה הדאטה סנטרים ב-AI. היא נכנסת שם על הסיפור הזה. עזריאלי, מה שאנחנו מכירים... עזריאלי זה כבר לא הקניונים של פעם, זה כבר 20% דאטה סנטרים. פה בארץ יש להם מרכזים? יש לה חברת בת ענקית, והתחום הזה צומח מדהים. אז יש לי עוגן, שזה כל הפעילות של הנדלן, ויש לי תחום צמיחה. אני מאוד אוהב השקעות כאלה, שמשלבות לי את הדברים. ואז כשאני הולך לתמחור ולכל הדברים האלה, אני לא כזה מכפיל 14 או 15, זה לא מה שזה. אני רוצה תמחור סביר עם אפיק צמיחה קדימה. זה עושה לי את השכל. הרבה פעמים אני לא אכנס לדברים שעברו את הרף ההגיוני שלי בתמחור. זאת אומרת, אני לא יכול לקנות מכפיל עתידי 200 או דברים כאלה. אני מרגיש שפספסתי את הסייקל, וגם אם הוא יריץ עוד 50 או 100, קשה לי לוגית לקנות אותו. פספסת ככה כמה דברים בשנים האחרונות? בטווח זמן קצר, אבל כשאתה מסתכל על טווח ארוך יותר, לרוב מתיישר ביג טיים. והן עושות חברות האלה, כשאתה קונה אותן במכפילים כאלה, במד יותר רחב, צורת חסר משמעותית על השוק, אז זה בגדול מתיישר, אבל זה לא אומר שאף אחד לא יתבלבל, שאתה לא יכול לקנות חברת צמיחה במכפיל יקר, זה בסדר, אבל לא מופרך. צריך שיהיה פה איזה... לא מופרך, בדיוק. לדעתי במניות צמיחה זה ממש קשה. בדיוק. כאילו אני נפלתי הרבה עם... כאילו היו לי גם פגיעות, אבל בכולל זה משהו שלא הייתי כל כך ממליץ עליו למתחילים. אפשר ליפול כן. שם בקלות. זה, אם אתם רוצים שמות, זה כל הסנופלייקים למיניהם, שפתאום זה דוח טוב, זה אפילו לא דוח רע. מוצאים דוח טוב, המניה נופל ל-30%. כן. זה עכשיו פלנטיר שהיא דווקא אסור לדבר עליה משהו רע כמובן, אבל זה תוך שנייה יכול להשתנות. זה כל המשפחה הזאת של ה... היי פליירס, כל הטכנולוגיה האלה, שם מאוד מאוד קשה. עכשיו, עוד דוגמה מעניינת, אני מאוד אוהב את IBM, אני כבר אמרתי, אבל תראה מה שהיא עושה, תבין, אתה קנית אותה, אני קניתי אותה כבר מכפילים של 14 ו-15, היום כבר יותר מ-20, צועה דיבידנד 5%, צועה ברבעון בין הטובות בטכנולוגיה. למה? כי היא חברת ערך שמביאה אפיקי צמיחה, ומתחילים משקיעים לחזור אליה, למצוא בערך מעניין. אבל כשהיא בערך, אף אחד לא רוצה, כי זה משעמם, זה לא בכותרות. אז צריך לעשות את העבודה אבל הזאת. אבל זה בדיוק העניין, לתפוס את זה בערך, כשזה מתומחר ערך, לפני שעושה את הריצה. כן, ואז זה כבר קצת מאוחר מדי. זה העניין, אז כן, זה דורש מחקר, זה דורש לבדוק את הדברים. הרבה פעמים אתה נכנס לחברה ואתה מזהה, בוא נה, החברה בסטיות תקן שלה מתנהגת יפה והכל, אבל יש לה חתיכת מנוע צמיחה עכשיו שרץ, קח את אורקל למשל, שלא מדברים עליה. נכון. וואו, איזה יופי. היא, תראה,
צריך להבין רגע ממה מורכבת הפעילות שלה, כן? היא חברה יחסית, יש לה ריטיינרים, יש לה לקוחות מנויים, יציבה ותיקה, ופתאום תפסת הקלאוד לריצה קדימה. עכשיו יש לה אתגרים, יש לה חובות והכל. צריך לקרוא, פה צריך להתעמק, לקרוא. איך אתה עושה, מתי אתה מוצא ביומן שלך, בלוס שלך, בנוחות שלך, אתה יודע, באישי עכשיו פחות מקצוע, ביום שלך, אתה אוהב, איך אתה עושה את המחקר? זה בנסיעה אתה אוהב לשמוע איזה משהו? אתה אוהב בלילה פתאום תופסת אותך איזה כתבה בסופאשים? כן, אז אני אוהב להקדיש זמן לסופאשים, עכשיו לא נתבלבל, זה לא עכשיו לקח לי זה. אני מקדיש שעה, שעתיים בסופאש שאני יכול להקדיש, אבל זה לגמרי מתשוקה, מרצון, זה לא בא לי על חשבון זה, זה זמן שמראש מוקדש לדבר הזה, כי זה הבייבי שלך, ואדם אחר רוצה ללכת לטייל בתאילנד, בזה אני גם מטייל, כן? אנחנו מאוד אוהבים את מה שאנחנו עושים. בדיוק, בדיוק. אז אני מקדיש כמה שעות, אני לא חושב שזה יכול להתאים לבחור מניה, כי שמעתי שמישהו מדבר. אני חייב בעיניים שלי רגע לראות את המגמות, את הדוחות, את הפעילות, להיכנס קצת לעומק, להבין את הסיכונים, הזדמנויות, קבל החלטה. כן, מקדיש כמה שעות בסופה של הרוב. ובאיזה אתרים נגיד אתה אוהב להשתמש? אתר או שתיים שאתה יודע שהם, אתה יודע, יכול להמליץ עליהם? פינוויז, מאוד אוהב, נתונים מאוד מאוד ברורים, מביאים לי את כל מה שאני צריך. ניגם. אינבסטינג, אני מאוד אוהב לראות את המגמות. סיקינג אלפא מביא לי את האנליזות. ועוד אתרים שאני מסתכל משלי, עושה לי את ה... אין כמו סיקינג אלפא, קצת יקרים חברים, כן, אבל לסיקינג כן. אלפא יש שם כתיבה מאוד מקצועית. הקטע שאנשים שאין להם את השפה הזאת, אז אתה יודע, זה מאוד מייאש. מדברים איתך מכפילים, צמיחה, כל מיני מונחים כאלה, ואם אתה בלי הבסיס, אז לוקח קצת זמן להיכנס לתוך זה. זה בדיוק, זה הערך של מה שדיברנו, אם אתה מנטליות קשה ללמד וזה ניסיון, אז זה מה שבאמת אפשר ללמוד מאנשים כמוך, מהקורסים, זה הערך האמיתי. זה לא רק, שים לב, להבין את הדברים, זה גם לדעת לסנן את הדברים, כי אני לא יכול לקרוא דוח של 10 עמודים, וגם לא קורא דוח כספי של 200 עמודים, אין לי זמן וזה לא מעניין. אף אחד לא עושה את זה לדעתי. בדיוק, אתה צריך לקחת עכשיו, וזה משהו שכן אפשר ללמוד, זה עניין מקצועי, לקחת את המידע, לסנן אותו לדברים שמעניינים אותך. בסוף מה אנחנו רוצים לראות? את המגמות, איך החברה צמחה בהכנסות, ברווח, לראות מה קורה אצלה בחובות, מה קורה בנכסים, מה קורה בקש פלואו, מה קורה בתמחור, ובשעה, חצי שעה אפשר כבר להתחיל להגיע לתובנה. ברגע שיש לך את השפה, ברגע שאתה מכיר את המונחים, זה מהר מאוד. את זה אפשר ללמוד. כן, זה לא עכשיו, זה לא חייב לעבור קורס חשבונאות עכשיו של חצי שנה, זה לא בהכרח. אז בגדול, רוב המחקר שלך זה באמת לקרוא, להבין מה אני קונה בסטוק פיקינג, אתה יכול להקדיש לזה זמן רב, אתה אוהב בסופי שבוע למשל, סיקינג אלפא וכאלה דיברנו, וזה מה כאילו קודם כל ההבנה העסקית ומנועי הצמיחה, זה מה שאתה רוצה קודם כל להבין, ותמחור ודוחות זה משהו שבא לך היום יותר באוטומט, נכון? נכון. כמו לינוג, כאילו זה נכון. כבר, אתה לא עכשיו מריץ אקסלים כל כך, נכון? לגמרי, פחות. לגמרי. עכשיו, הרבה פעמים כמו שאמרתי, אני אוהב לקנות את ה-value, זאת אומרת, הרבה כשכולם פסימים, אני מחפש למצוא, מנסה למצוא את הערך. כמו שדיברנו על זה. יש סיפור יפה, משפט, טרי סמית, משקיע בריטי, משווים אותו הרבה לוורן באפט, דווקא הצורות של הקרן שלו פחות טובות בשלוש שנים האחרונות, יש לו שם בחירות ממש יפות, אז הוא אמר, אני רוצה לשנות, אני כבר סיפרתי את זה כמה פעמים, אבל זה שווה להתעכב על זה, הוא אמר, אני רוצה לשנות את האסטרטגיה של הקרן שלי, לכזאת שקונה רק מניה אחת בשנה, וזו המניה שאני מקבל הכי הרבה ביקורת שלילית עליה, והוא נתן את מטה ב-2023 כדוגמה. כאילו שכולם אומרים לך, אל תעשה את זה, כי כולם נגד, אבל אז אתה מקבל את המחיר. בדיוק, אבל לא רק, חייבים גם לגוון. זה קשה מאוד להיות בצד אחד. כן, כן, זה משהו קיצוני, הוא לא עושה את זה. אז אתה רוצה גם למצוא את הערך בפסימים, גם ללכת לגל האופטימי, אבל לדעת לסנן אותו בצד הנכון, שעדיין יש פה מקום ללכת קדימה, וזה לא מופרך. זה הרעיון, להיות מגוון, לא לפסול שום דבר, לראות את הדברים קדימה, ועוד טיפ אחד גדול. פיזור הוא דבר מאוד חשוב. גם פיזור של גישות השקעה וגם פיזור של כסף. מאוד חשוב. בגדול זה הסיפור. זאת אומרת, לי אין בעיה ליפול במניה. העניין הוא שאני לא ייפול בה כואב. זה הסיפור. כי בינינו, בוא, אנחנו לא נביאים. כן. אף אחד לא נביא. נעשה עבודות, בסוף אנחנו נגד השוק ואם השוק קובע משהו. וטעינו זה טעינו, זה בסדר גמור. ההבדל שלנו אולי קצת מהמאזינים, שיש לנו קצת יותר ניסיון וקצת למדנו דברים, ואת זה גם אני אומר בצניעות, כי יש פה בטוח אנשים עם מספיק ניסיון ואיכות. זאת אומרת, אנחנו לא באמת יודעים מה יקרה מחר למניה. אז אני בא ואומר, הסיפור הוא לא בהכרח מה המניה הנכונה, זה גם מחיר הטעות שלו יהיה קשה מדי,
וגם לעשות פיזור של גישות השקעה, אני מאוד אוהב את זה. זאת אומרת, אני לרוב לא אקנה את הסטוק פיקינג שלי רק מגישת השקעה אחת. אני מסווג את הגישות השקעה לשלוש או ארבע הנפקות, שזה תזה בפני עצמה, ערך שזה תזה בפני עצמה, צמיחה. אתה מתעסק עם הנפקות גם? הנפקות כן, אני מדבר על לקנות חברות מדי פעם, יש הזדמנויות אדירות, ARM לפני שנה ומשהו, את ההנפקה המטורפת, צמיחה, ערך ועתיד. הרבה פעמים גם אנשים לא מבינים או משקיעים לא מבינים שזה גישה בפני עצמה שהיא לא תמיד צמיחה, כי יש חברות שאין להם אפילו הכנסות. אתה אפילו עם זה מתעסק. מתעסק, אבל צריך לעשות את זה בצורה מאוד מאוד ברורה. זה כאילו המניות חלום האלה. זה החלום, אבל לעתים אם אתה בוחר ובקפידה, אבל גם לזה יש קצת מקום, אתה רוצה דובדבנים, שוב, כל עוד הפיזור הוא סביר, אפשר שווה קצת לקחת, כי אם אתה הולך לתחום שזה העתיד, ואתה הולך אחוז מהתיק או שתי אחוז מהתיק, לפעמים זה מתגמל, זה בסדר. אני דווקא פה לא בדיוק חלוק עליך, כי אתה מדבר באופן כללי, וכשאתה מדבר באופן כללי לקהל רחב, אז אני חושב שאתה אומר את הטיפים האחראיים. אני אומר לך מראש, אני בגישה הרבה יותר אגרסיבית, כאילו אתה לא היית הכי זורם עם זה, זה לא היה עובר לך הכי טוב, אני מאוד מאוד אגרסיבי, אפילו הייתי אומר מאוד בקטע שזה יכול, זה לא לבעלי לב חלש, בקיצור, אבל כל אחד שיעשה מה שהוא רוצה, אבל אני מאוד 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 אגרסיבי, כי גם בסכומים שאנחנו מנהלים עדיין רוב הצופים, פה יש גם אנשים פה שמסתכלים, יש להם תיקים של 4-5 מיליון, אני עוד לא שם, אז כאילו אני רוצה שאם אני פוגע, אז שאני ארגיש שפגעתי, אתה מבין? ואם אני נופל, אז יהיה לי לא נעים, אבל היו לי כבר כמה פעמים, אני כאילו, מה שטוב בי בתחום הזה, עליי אישית, יש לי יחסית בטן חזקה, כבר עברתי כמה דברים, בטווח הזמן הקצר הזה היה לנו את הקורונה, את 22, עוד כמה לא משנה, הבנתם אותי בדרך, אני מאוד מאוד אגרסיבי בקטע הזה. תגיד, נגיד ב-30% שנותרים באסטרטגיה שלך, אוקיי, אתה מדבר על פיזור, אז פרקטית, איזה מספר הוא נכון? נגיד יש לך תיק של, קצת קשה לי לחשב את זה, נגיד בוא שיהיה לי קל, נגיד יש תיק של מיליון, 70% הוא במדדים שונים, שזה בהחלט משהו שהוא הגיוני, נשאר לך עוד 300,000, אז על כמה מניות הולכים? בסדר גודל. סך כל התיק יכול להיות במיליון, תיק טוב סביר, 15 עד 20 נכסים כולל הכל. לא, שנייה אחת, יש לך את המדד, נגיד S&P 500, כן. 700 אלף הלך. לא, אני לא עושה S&P 700, אני אקח 6 מדדים אחרים, אוקיי. שהם יוסך הכל 700, והם לא רק בהכרח מניות, אפשר גם סחורות, אפשר גם אג"חים וכדומה. אוקיי, אבל נשאר לך 30% שזה כן. בעיקר סטוק פיקינג, בעיקר, נכון? 300 אלף, כן. אני יכול לעבוד על 10 מוצרים, זאת אומרת 30 אלף כל אחד. זה לא... לא נגזיר. לא, זה בסדר, כן. כאילו זה גם אגרסיבי במידה מסוימת, כי אחת יכולה להיות 60 אלף, אחת יכולה להיות 10 אלף, כן, ואתה כן, משחק. כן, כן. נגיד מניות גם... חלום, אתה כנראה נותן להם נכון, צ'יפס וחצי נכון, כזה, כן? נכון, בדיוק, זה העניין, לגמרי, בסוף. חבר'ה, מניות חלום, זה, אתם יודעים, שם יכול להיות לכם קטסטרופה, זה מניה שיכולה בשנה לאבד 90%, אז אם אתה עושה את זה עם 10,000 שקל בתיק של מיליון, אז 10,000 הלך... יפה אמרת, בדיוק, כאילו, זה העניין. לא נורא. מצד שני, זה מניות שאני כבר לא רואה את עצמי חוזר לי כאילו להשקיע בזה. אני מדבר איתכם, חלום זה שאין הכנסות לחברה, או שיש הכנסות אבל זה מכפיל הכנסות 100, כאילו הכנסה של גרוש וחצי. היו לי כמה סיבובים עם זה, קיבלתי את הזה, גם הקהל אחרי זה לא אוהב, כי יש תמיד את אלה שמפרשים אותך לא נכון, שמת הצפת שלו על זה, אני לא רוצה את הדברים האלה יותר. זה מסוכן בטירוף. בוא נדבר טיפה, זה מעניין הנושא הזה, אני נסחף עם זה יותר מדי. מבחינת קריירה, כמעט שרחתי כבר להיכנס לזה מרוב שהנושאים האלה, אני כל כך מתחבר אליהם, מבחינת קריירה, נזרוק על זה עוד גם דברים בפרקים הבאים, כי זה משהו שקשה. מה בן אדם בכלל צריך באופן בסיסי, כדי להגדיל את הסיכויים שלו לקריירה של משקעות? כלומר, לעבוד, גם אם אתה יכול תזרוק, איפה אתה יותר ממליץ, למה בן אדם צריך לשאוף? לעבוד בבית השקעות, באיזה אלצ'ולר או באיזה בנק, מה הכי טוב, מה הפוטנציאל וכו'. ממה שאתה מכיר. אז קודם כל בוא נתחיל ממצב המוצא שאני באמת מאמין ואני חושב שהשוק עובר מהפכה, השוק יעבור מהפכה, יעבור סוג של ארגון מחדש. הרבה שנים לא הייתה רפורמה בשוק המוסדי בישראל מבחינת נותני שירות וכיוצא בזה. פעם אחרונה הייתה ועדת באחרי שם ב-2007, כשהוציאו את קופות הגמל מהבנקים. פעם היועץ בבנק היה ממליץ גם על קופת הגמל,
רק בכוכבית קטנה, זה היה קופת גמל של שלו, והבינו שזה לא יכול להימשך, אז עוד הפרידו את הקופות גמל והקרנות מהבנקים החוצה לשוק הביטוחי והפנסיוני. עכשיו, נקודת המוצא היא כזאת, השוק כרגע בסוג של ארגון מחדש, ראייה מחדש, ואני חושב ואני מאמין שהולכים להיות הרבה הרבה שינויים קדימה, אפילו מהפכות לרמה של להוציא יועצי השקעות מהבנקים וכדומה. אני אישית מאמין מאוד שזה הזדמנות אדירה היום לרכוש מקצוע פיננסי. אם אתה רוצה את הצד היבש והצד הרגשי, אז בצד היבש מקצוע יש לו ערך אמיתי כשהביקוש גובר על ההיצע, זאת אומרת אנשים רוצים ויש ביקוש למקצוע, וחסר, אז אני אסדר לך את האוזן. כי אנשים רוצים גם ייעוץ משפטי ולא להסתדר, אבל יש לך מיליון עורכי דין. בדיוק, דרך אגב, ישראל היא מבחינת יחס לאוכלוסייה, אנחנו ביפר הכי... לעורכי דין ספציפית? כן, כן, אנחנו מוצפים פה בעורכי דין, כי אין חסם. שורה התחתונה יש היום בבנקים 1,700 יועצים על 300,000 לקוחות שמנהלים מאות מיליארדי שקלים. זה מופרך לחלוטין, זאת אומרת, המחסור ביועצים בבנקים הוא קריטי, הוא קריטי, וזה מגיע למצב שיועץ מטפל ב-500 מיליארד שקל ו-400 לקוחות, ומגיע ללקוח פעם ב-3-4 חודשים. אז אתה מבין שמי שנכנס היום לשוק הפיננסי, יש הזדמנויות מאוד גדולות מבחינת ההיצע והביקוש. זה בצד העובדתי. בצד הרגשי, שאני בתחום הזה כל חיי, זה מקצוע מדהים ומרתק ומעניין, שאין ספק שהצבירת הניסיון הטובה היא צריכה להתחיל בגוף מוסדי, כן? יש יתרונות. לא הייתי יכול היום לנהל חברה פרטית ולתת שירות אישי ללקוחות. בלי הכובע של השכיר שנים? לא עברתי כמה שנים כמנהל בתחום, כיועץ, זה עזר לי מאוד, כן? זה גם היום עוזר לך שיווקית, נכון? שואלים אותך מי אתה, מה אתה, אתה ישר מתחיל כאילו לשפוך את זה. כן, אבל לא תמיד. זאת אומרת, בסוף בן אדם מבין כשהוא בסוף יש פה מישהו שכבר כנראה עבר משהו, אבל כן, זה עוזר, בהחלט שזה עוזר. אז טוב להתחיל בגופים מוסדיים, לא חייב היום, אבל טוב. אתה מדבר ספציפית על הבנקים שלנו? בנקים ובתי השקעות, היום זה יותר בבתי השקעות, התחום הולכים והשוק משתנה, הבנקים קצת פחות מגייסים לאחרונה, אבל בבתי השקעות, למרות שגם יש כמה בנקים שמכניסים סטאז' והתמחות והכל. טוב לה להיות שם בתקופה מסוימת. הפריחה והצמיחה היום להחלטים מחוץ לגופים המוסדיים. ההזדמנויות הן מחוץ לגופים המוסדיים, זה טוב להתחיל שם. אם אני מנסה להבין אותך, סליחה שאני קוטע אותך, בחור שמסתכל אותנו שעכשיו לומד איזה כלכלה וניהול, משהו בסגנון הזה, בבין תחומי או לומד במכללה למינל, אז אתה היית כאילו סוג של מכוון או ממליץ לו, תנסה לספוג כמה שנים בגופים האלה, תנסה להתקבל לשם, גם במשכורות אני מניח שהם לא בשמיים, תן שם את ה5-6 שנים. אפילו פחות. אפילו פחות, ותהיה טוב, ומה השלב הבא? זה כמו דרך עצמאית או שלא דווקא? אז היום הולכים וקמים הרבה גופים שנותנים שירותים פיננסיים, נקרא לזה במסגרת קטנה יותר, אבל יותר גמישה, הרבה יותר יצירתית, והרבה יותר מה שנקרא לראות את הלקוח, את הקצה, כל ההוליסטיות הזאת. זה היום הטרנדים החדשים. פמילי אופיסים, פיננשל פלנינג, תכנון פיננסי, המון גופים שמטפלים גם בשוק ההון, גם במשכנתאות, גם בראייה פיננסית, גם בייעוץ עסקי, ואז אתה הולך מתפתח, אתה נכנס לכל העולם הפיננסי רבתי, אבל הליבה זה שוק ההון. אם אתה יודע שוק ההון, ויש לך רישיון, והתמקצעת, אתה תהיה תותח בהכל, והפוך הוא לא בהכרח הולך. זאת אומרת, אם אתה תותח במשכנתאות, אתה לא בהכרח תבין שוק ההון, אבל אם תבין שוק ההון, תדע טוב משכנתאות. כן. זה הסיפור, שוק ההון זה הליבה, כי זה עוסק בכל התחומים, זה עוסק גם בתחום של ההשקעות, גם בתחום של האשראי, גם בתחום של החוב, של ההון, אתה מבין את הדברים. לכן אני חושב שמי שצובר מקצוע, ליבה, שוק ההון, עם רישיון וניסיון, בהזדמנויות עכשיו בשוק זה דווקא בהצמיחה, בגופים הקטנים יותר, פמילי אופיס, תכנון פיננסי, חברות כמונו שאנחנו בכלל נותנים שירות השקעות לריטיילים, זה הולך וקם, זה הולך ומתפתח, וההזדמנויות הן גדולות כי יש לך בלו אושן. מה זה אומר בלו אושן? שאם ייכנסו שחקנים, יש מספיק לקוחות, יש מספיק צורך וביקוש, והעתיד הוא אדיר לפי דעתי. מה המסלול שצריך לעשות? כאילו, איך אתה מקבל רישיון? אני קצת מכיר את זה, אבל גם אני לא סגור על כל הניואנסים הקטנים, אבל פרקטית, איזה דרכים יש כדי לקבל רישיון? אז למי שיש תואר פיננסי, שנגדיר אותו רואה חשבון, מנהל עסקים כלכלה, תואר פיננסי. גם מנהל עסקים הוא... מנהל עסקים, אם זה ליבה מנהל עסקים, בלי עוד איזשהו כמה דברים שם, זה עובר,
אבל אם זה חלק מעוד איזה מדע התנהגות, ומנהל הזה פחות עובד. אז נדרשים רק שתי מקצוע, שתי מבחנים, אתיקה משפטית, דיני ניירות ערך, אתיקה משפטית, זה היבט המשפטי של ניירות ערך, כל החוקים והתקנות. זה מבחן אחד המעצבנים שתדעו. אבל הוא קל. ומקצועית א', מקצועית א', שזה יותר המבחן עומק, ניתוח ניירות ערך לעומק, אפיקי השקעה, מניות, אגרות חוב, הנפקות, כל הדברים. היית אומר שמקצועית א' זה קורס קשה? לא בשבילך, אני מניח שבשבילך לא, אבל... במובן מסוים, מי שקשה לו עם תחום ההשקעות, וזה רחוק ממנו, זה יכול להיות קשה, אבל מי שיש לו את הפשן ואת האהבה, זה... כן, זה מתחבר. פלק אנד שולס באופציות, זה אתה קם עם זה לארוחת בוקר. אבל יש אנשים שקשה להם לקלוט את איך עובד שוק האופציות, איך עובד שוק ההנפקות, איך אג"חים, יש דברים ש... יש אנשים שיותר קשה להם. אז אם אתה בא עם פשן ותשוקה ורצון, אתה תצליח. אז זה לא כזה, זה לא עכשיו פיזיקה טילית. לא, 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 ממש לא. ממש לא, ממש לא, אפשר לעבור את זה. והשלב הבא זה סטאז', זה התמחות. זה סטאז', ומבחינת סטאז'ים, איך בן אדם משיג סטאז', כאילו, מה הוא צריך לעשות? אז היום... הבנתי שזה אתגר, שזה לא פשוט. היום הגופים המוסדיים, וזה מאוד מומלץ, מי שמתחיל כבר ורוצה, והוא החליט, אני רוצה, אני רוצה, צריך היום אנשים שרוצים, לא אולי אני אנסה, החלטתי, אני רוצה, אז הוא צריך ללכת על זה, והוא צריך גם לשלם מחירים מסוימים. ולעיתים הדור הצעיר לא אוהב שלם מחירים, ומחירים זה קצת שכר יותר נמוך, וסבלנות, לא בטוח שזה לכולם, אבל בחבר'ה זה משתלם. אני אומר לכם שהייתי שם, והייתי תקופות שאמרתי מה אני עושה פה, ולמה השכר, ואני מצוגל הרבה יותר, ובפוזיציה באמת? שלי היום, אני מודיע על כל דקה שהייתי שם. כאילו מה, ספקת כמה שנים ספקתי ש... ספקתי כמה שנים בשכר נמוך, ובתפקידים לא תמיד מאתגרים, אבל אני חייב להגיד פה מסר, אתם חייבים לעשות את זה, כי בסוף זה ישתלם לכם בענק. בסדר? וזה בונה אתכם, וזה בסדר גמור, שנתיים, שלוש, לשלם מחירים של שכר, ואולי קצת האתגר פחות, ותפקידים קצת יותר, אתה יודע, טכניים. באמת, איך נראה היום של מישהו שעושה סטאז' זה מעניין, זה משימות מנהליות כאלה, מעצבנות? בוא, להערכתי זה יותר טוב מעיריית חשבון ועורכי דין, זה יותר טוב. זה, אנחנו לא איתם, אבל... אבל בעולם ההשקעות, בתור סטאז' אתה מתלווה למאמן, ליועץ ותיק ובכיר ומנוסה, אתה מתלווה לשיחות, אתה מתלווה לפגישות. לרוב אתה תעשה את הצדדים הטיפולים כמו בכל התמחות וזה בסדר גמור. אתה לא מקבל החלטות עכשיו. אתה יכול לקבל משימות של קבלת החלטות ומאמן טוב מסתייע בסטאג'ר ונותן לו באמת ללמוד בתהליך קבלת החלטות. למשל, חתמת עם לקוח על הסכם השקעות, על מיליון שקל, רמת סיכון בינונית גבוהה, וצריך לבנות תיק והצעה. תיק, אז אתה מבקש מהמתמחה, תן לי הצעה של התיק, לך תחקור, תחזור להם מחר, תן לי דוגמה לתיק שאתה חושב שהוא נכון, תן לי אגרות חוב, תן לי מניות, תן לי מדדים, ובסוף החותמת הסופית וההצעה, הקשר מול לקוח זה היועץ, אבל אתה שולח את המתמחה שלך לעבודה. אז זה מאוד תלוי גם מי המאמן, מה הגוף וכדומה, אבל סטאז' יכול להיות מאוד מוצלח ויכול להיות זמן מעולה למידה. כן, הוא יכול להיות תקופה מעניינת. לגמרי, כי זה אולי הזמן היחיד שלך שאתה יכול באמת ללמוד וליזום, בלי לחץ עסקי ובלי לחץ... כן, ובלי זה... תוצאות. בדיוק, כי בסוף זה גופים עסקיים, וכאיש מקצוע צריך להביא תוצאות. ומי שאין לו תואר והוא עושה רק את הקורס, אתה יודע, למשל באורין או כאלה, שהוא עושה רק את הקורס, אתה יודע. אז יש גופים היום שמקבלים גם בלי תואר. בסדר? אז כמו שאמרתי, התשלום מחירים הזה בסוף נכנסים למסלול מסוים, לגופים מוסדיים. וזה מסלול של שנה, שנתיים, שאתה תוך כדי הלימודים עושה טרום סטאז' ויש לך משרה מסוימת, וזה גם בסדר, אם זה בתחום הבק אופיס או בתחום המחירות, בתחום ההשקעות, אבל אז אתה עובר שנה, ולאחר מכן התמחות, ולאחר מכן הולך. אז אם אתה מתחיל להיכנס לארגון ומבינים, בונה, אתה, יש לך כמה דברים, אתה טוב במחירות, אתה טוב במקצועי, אתה טוב עם לקוחות, אז הנושא של התואר אפשר, פחות... אפשר להבליג עליו. כן, כן, כן. זה כאילו, כן. אתה אומר, יש מקרים כן, ו... כן, לגמרי, לגמרי. בפועל, ביום-יום, מה ההבדל? יש הבדל מהותי בין יועץ למנהל תיקים? בכובע, כן. במעמד, בסטטוס, ב... לא יודע, שכר, כאלה, זה משמעותי? בשכר מאוד דומה, כי זה בסוף פונקציה של ניסיון, ככל שאתה עם יותר ניסיון, השכר, זה השכר ליועץ ותיק יכול להיות מאוד יפה. 20 פלוס, גם למנהל תיקים בכיר, אבל זה בן אדם שכאילו יש לו, הוא עבר כאילו איזו תקופה לא פשוטה, שאתה יודע, של תנאים פחות טובים וכולי, כן, כן, ואז אחרי 5-6 שנים אז הוא כבר מגיע למשכורות שהן מכובדות. מגיע למשכורות מאוד מאוד יפות. יועץ ומנהל די דומים, לרוב מנהל תיקים כנראה שבשכר קצת יותר גבוה,
ויש לו קצת יותר כאב ראש, כן? לא, לא בהכרח, לא בהכרח, אולי דווקא פחות. הרעיון אותו רעיון, בסוף יועץ לא יכול לעשות שום פעולה בלי שהוא מדבר עם הלקוח, והלקוח מאשר לו את הפעולה. זה בסוף מצריך ממך אינטראקציה עם כל לקוח על כל דבר. מנהל תיקים, האינטראקציה היא חד פעמית, במועד הפתיחה והחלטה על רמת הסיכון. ואז קצת עדכונים וכאלה, לא? עדכונים תקופתיים של יותר ברמה של התשואות ואיך התיק בנוי, אבל את הפעולות אתה עושה לבד. לבד, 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 אתה לא צריך את הלקוח. אבל בטח הלקוחות בסוף לא באמת מסתכלים על העדכונים האלה. כאילו, כך תנהל, כאילו, לא, זה לא ככה. כן, יש בזה משהו, חלק יותר, חלק פחות. עכשיו, הרבה פעמים בניהול תיקים יש, זה גם תלוי בגופים. יש גופים שיש לך יותר סי, יש גופים שיש לך ועדת השקעות שצריך להצמד אליה. יש מתודולוגיה לגופים האלה. בגדול, ככל שהוא גדול יותר, הוא יותר מתודי לפי מתודות, והעסק קצת פחות גמיש. בחברות הקטנות יותר, שיותר גמישות, יותר עצמאות, מטבע העניין. ומי שרוצה לחלום יותר בגדול, כמוך, שיצאת מתוך המעגל הזה, שכבר היית במקום די נוח, מה, איזה עוד אופציות יש לו? כמו שמה שאתם, יש לכם מכשיר מעניין היום של קרן נאמנות, שזה דורש ממך דברים הרבה יותר מלחיצים, כן, הרבה יותר גדולים. כן. אני לגמרי חושב שהיום אפשר להתפתח, ללמוד את תחום הייעוץ ולהיות עצמאים בתחום. זה העתיד. עכשיו, בסדר, אתה צריך איזשהו זמן להיות איש מקצוע טוב, אבל אתה יכול להיות עצמאי היום בתחום ולנהל לקוחות באופן עצמאי, לא מטעם עצמך, לבנות מותג משלך. כן. וזה דבר ענק, זה דבר ענק, כי אתה מתפרנס מהלקוח. בעצם אתה לא בארגון, הלקוח הוא הבוס שלך, ואתה צריך לעבוד ולבנות מוניטין ולהביא לקוחות והכל. כמובן שזה יותר מאתגר, אבל התגמול הוא במקום אחר לגמרי. כן, אתה גם לוקח הרבה יותר סיכונים של, ודאי, של ודאי, עצמאי, ודאי, של איש עסקים. אבל חבר'ה, בואו נחלום. היום אנחנו במקום של חלומות, ומישהו איש מקצוע טוב, והוא תותח בשוק ההון ורוצה, הוא יכול להצליח היום בגיל 24 ו-28 ו-32. יש את האפשרויות. למה? השוק נפתח. היום הלקוחות בתחום ההשקעות, עזוב את הגילאים שלך, שזה כן. הם לגמרי כבר לא חושבים בנקים. גם בני 30 ו-40, הבנק זה לא הבחירה הראשונה שלהם. היום יבוא איש מקצוע טוב, והם יקחו אותו כיועץ או מנהל תיקים. השוק נפתח, ההזדמנויות הן אדירות, ואני אומר שבקרוב יהיה גם רוח גבית רגולטורית של החיזוק של העצמאים. בשנים הקרובות. בשנים הקרובות לפתיחת השוק התחרות, וזה הולך להיות מעניין. מנכ״ל הבורסה כבר הציע בשנה שעברה, בתחילת 23, עכשיו לצערנו יש מלחמות וכל מיני כאלה. כן, זה כל הזמן מתעכב הדברים האלה. אבל הוא בא ואומר שצריך להפריט יוצאי השקעות מהבנקים, צריך להוציא אותם. כי הם לא מספיק מקצועיים, לא מספיק איכותיים, לא מספיק אובייקטיביים, ויש גם שאלות לגיטימיות, כן? כשהריביות היו גבוהות, כן. והר של כסף יושב במזומן, כמה מהיועצים התקשרו ללקוח להציע לו תחליפי שוק ההון, כמו מקם וקרנות כספיות? הרי זה נגד הרצון של הבנקים. עדיף להם פקדונות, או שישב בו, שם הם מרוויחים יופי. אז זה העניין. עולות הרבה שאלות שהארגון הזה של יועצי השקעות בבנקים דורש רפורמה. וכשתהיה רפורמה, מדברים על מודל אמריקאי. מה זה אומר? או שיוציאו אותם מהבנקים והם ייתנו שירותים לבנקים. מה קורה במודל האמריקאי? זה מעניין. האמריקאים היום, בבנקים הגדולים, גם בנקים קטנים, היועצים שעובדים בבנק הם יותר wealth management. מיליון דולר ומעלה, חצי מיליון דולר ומעלה. כן. הריטיילס לא מקבלים שירות ייעוץ מהבנק. הם הולכים לברוקרים פרטיים, ושם הם מקבלים את שירות. לכן השוק נפתח, להחלטי יש פה הזדמנויות מאוד גדולות. איך אתה כאילו הגעת להחלטה שאתה רוצה להיות עצמאי? זה ישב לך תקופה ארוכה שאמרת כן, לא, כן, לא, אני אעשה, כאילו זה היה לך תקופה כזאת שזה... כן, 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 כן. שהתלבט את ה... כי בסופו של עניין הגעתי למצב שצברתי ניסיון, צברתי הבנה של השוק, הבנתי איך להביא לקוחות, הבנתי איך לעבוד עם לקוחות, מה לעשות? בשנים הראשונות לא הייתי ברמה שהייתי מוכן לכך, אבל אחרי שניהלתי הרבה כסף וכמות גדולה של לקוחות, אמרת אני יכול יותר, של כן? יועצים, זה לא עניין של יותר, זה עניין של בשלות. אני היום יודע עצמאית לטפל בלקוח, לשרת אותו, יש לי מספיק ניסיון ואני גם יודע להביא לקוחות, ואני לא צריך את המעטפת של הבנק כדי להיות עצמאי. עכשיו דרך אגב, הרישיון שמקבלים הוא לא רישיון של הבנק, הוא רישיון של המדינה. כן. אף אחד של הרשות ניירות ערך לא בא ואומר שאתה בהכרח חייב להיות בגוף שכיר.
אף אחד לא מונע ממך לפתוח חברה פרטית או להיות בחברה קטנה ולתת שירותים עצמאיים. ההפך, רוצים את זה היום, רוצים שיהיה תחרות יותר גדולה. והגעתי למצב לפני 3.5 שנים שיש לי מספיק לקוחות שאני יכול לטפל בהם, יש לי את המכללה שלי ואני מספיק מנוסה, והולכים וצומחים וזה נהדר. אבל זה לא בסיסמאות, אנחנו עובדים קשה, אנחנו עובדים לא קשה מהמילה של אני פועל ייצור היום מרים. כן, ברור, יש לך את הלחצים אחרים. זה, אני לוקח את זה לצד ההנאה של הסיפוק, אתגר, כן. זה תענוג, חבר'ה, בוא, זה, אתה בסוף יועץ של לקוח, והמטרה שלך שיהיה מרוצה בצורות, ויהיה מרוצה בטרס ובאימון, שיש מישהו בדיוק, שדואב לך, מערכת גם יחסים. בעליות וגם בעיריות וגם בניווט, ואם הוא שואל אותך שאלות כלליות, אז תעזור לו, ולשם כך הוא משלם לך, ולשם כך הוא בוחר להיות איתך. אבל חבר'ה, זה גמישות, אתה עובד מאיפה שאתה רוצה. נכון. אגיד לך, ביום יש לי ימים שאנחנו הולכים גם לים ועושים שיחות מהים. תחשוב על זה, הבעיה שלפעמים אתה לוקח את זה גם איפה שאתה רוצה לבית, אה, זה הבעיה. בסדר, זה בסדר, זה הטרייד-אוף. כן. אבל בבנק חביבי 8:30 אתה מתייצב, בשעה 3 אתה זה, אתה לבוש ככה. זהו, אני לא יכול עם המסגרות האלה, זה מאוד קשה לי. יש יתרונות וחסרונות, כן, למקצוע הזה. אני מאוד מאמין בו, ואני רוצה להגיד פה לחבר'ה הצעירים, שמקצוע הפיננסי היום, עם רישיון בשוק ההון, הוא דבר מאוד מאוד מעניין לעסוק בו. מה אתה אומר על מכשיר שהוא כמו קרן גידור? יש לך ניסיון טיפה בעולם הזה? זה גם משהו שמעניין אתכם? אני לא עובד עם קרנות גידור, כי אני יותר מוכוון לקוחות שהם יותר קטנים. יותר קטנים. הפמילי אופיס עובדים יותר עם קרנות גידור. פמילי אופיס זה גופי השקעות שמתמקדים בלקוחות עושר, וולט מנג'מנט. יש הרבה כאלה בארץ, חברים. יש המון כאלה, תחרות מאוד גדולה, זה $1,000,000 ומעלה, 10 מיליון שקלים ומעלה, יש גם מספיק לקוחות דרך אגב בסכומים כאלה בישראל. הם עובדים לרוב עם קרנות גידור, כי תנאי סף הכניסה הוא גבוה. ככלל, הרעיון של קרן גידור כשמה כן היא, לתת תשואות בכל מצב שוק, לגדר השקעות, לתת השקעות אלטרנטיביות, השקעות שונות. השוק הולך ומתפתח בישראל, אבל השוק מאוד מאוד בוסרי עדיין. יש היום כמה, 30-40 קרנות גידור בישראל. אה, באמת? חשבתי שזה הרבה יותר תחרותי מזה. לא, יש כמה עשרות, אולי מתקרב ל-100, וגם... רגע, לא הבנתי, למה הכוונה 30-40? קרנות גידור סך הכל בישראל. ומה המאה? לא, אני אומר, אני לא מדייק בדיוק במספר, אולי 50, אולי 60, אבל לא 5,000, בסדר? באזורים שלה עד 100, נקרא לזה ככה, וגם הם עם מספר יצרנים מוגבל, זאת אומרת, יש חברה שיש לה 4-5 קרנות גידור משלה, זה אותו יצרן, פשוט באסטרטגיות שונות. עכשיו, הרעיון של קרן גידור זה לנסות לעשות את הקז'ואל שאתה עושה בשוק ההון, אבל גם מזוויות אחרות. למשל, קרנות גידור מסוימות החזקות יודעות להשתלט על חברות. יודעות להיכנס... זה נושא סופר מורכב, יודעים להיכנס לבור... זה אקטיביזם אתה מדבר. אקטיביזם, בדיוק. להיכנס לבורדים ולדירקטוריונים. בארץ הבנתי שזה חזק, כי בארץ יותר קל, כי אתה... גם כולם מכירים את כולם, וגם בשוק קטן. יפה, אז הם פעילים מאוד באקטיביזם, הם פעילים בשוק החוב, הם פעילים באפיקים שהם לא רק שוק ההון, הם הולכים הרבה פעמים נגד השוק. הרעיון שם זה לתת איזשהו פיזור סיכונים ללקוח גדול בעיקר, למשהו שהוא לא הרגיל, זה לא התיק השקעות הרגיל עכשיו, הסטוק פיקינג והכל. יש את זה, אבל זה שונה. ואיך מתקבלים להיות מצד אחד, ובקצרה, איך מתקבלים להיות שכיר בקרן גידור? כי אני יודע שרישיון אסור שיהיה לך, אתה צריך להטלות אותו. ואיך פותחים קרן גידור? לא בעומק יותר מדי, נדבר על זה, אם יהיה לזה עניין, נרחיב על זה גם. אז בגדול, הדבר הזה עבר גם כן רפורמה לאחרונה, הוא נפתח יותר זה. יש היום שתי סוגים, יש קרן גידור בפיקוח וקרן גידור לא בפיקוח, ונסביר. קרן גידור בפיקוח לאחרונה עברה רפורמה ברשות ניירות ערך של דבר שנקרא קרן גידור בנאמנות, שאתה יכול לקבל את היתרונות, אני מדבר עכשיו כמנהל קרן גידור, את היתרונות של קרן גידור, וזה לגבות דמי הצלחה, כי בכל מוצר אחר אין שום אפשרות לגבות דמי הצלחה, רק דמי ניהול. אז אתה יכול ליהנות מהיתרון, לגבות דמי הצלחה. זהו, כל העושר, כל המוטיבציה בקרן גידור, זה שאם אני טוב, אני מתוגמל, אני כאילו יכול להתאשר תוך כמה שנים. מקובל 20%. 2.20, נכון? 2.20, כמו בסדרה, איך קוראים לה? ביליונס, כן? כן, בדיוק. 2% דמי ניהול ו-20% דמי הצלחה. אז הרשות אישרה את הדבר הזה, אבל בפורמט של קרן נאמנות. זאת אומרת, מוצר בפיקוח. הוא מוצר שכיר, יש לו מספר נייר, אין היום הרבה, אבל הגופים הגדולים כבר בפנים, ולקוח היום יכול לקנות אותו בבנק שלו. לא צריך להיות קשיר, לא צריך כלום? לא, במוצר הזה היום קרן גידור בנאמנות,
עבר רפורמה, אפשר לפעול ולהשקיע בקרנות גידור. אבל הרבה יותר מסובך, כן? הרבה יותר פיקוח, מסובך, עניינים. כן, כמנהל של הדבר הזה, ללקוח זה הרבה יותר פשוט. נכון, יש פיקוח וזה תשקיף וכיוצא בזה והכל. האפשרות השנייה של קרן גידור זה מוצר לא בפיקוח, ואז בעצם אין תשקיף ואתה מגייס משקיעים. המוצר הזה, בגלל שאין תשקיף, מחויב בכך שרובו יהיה מיועד ללקוחות כשירים, שהם לקוחות לא בפיקוח, הם לא מחויבים לחתום הסכם והם לא צריכים תשקיף, תוך ההבנה שיש להם סך נכסים מספיק גבוה שהם לבד מבינים כבר השקעות ויש להם ניסיון. זה כאילו הרשות לא באה להגן עליהם. בדיוק, הם באים להגן על הפשוטים. בדיוק, זה הרעיון המסדר. על פשוטי העם. אז מדברים על כמה וכמה מאפיינים של לקוח כשיר, בין היתר הון עצמי מעל 8 מיליון ועוד כל מיני דברים כאלה. בעיניך בצופים שלנו פה יש איזה 1.5-2% ש... יש, ושיבוסן להם וכל הכבוד להם ושינהלו את ההשקעות בתבונה, וזה בסדר גמור. אז ללקוחות האלה אין בעיה, הם יכולים להיות להיכנס כלקוח בקרן גידור לא מפוקחת, אין בעיה. מה הבעיה? שאם אין לי את הסכום הזה, האם אני יכול להיות לקוח של קרן גידור? באופן תיאורטי כן, הבעיה היא שיש על פי חוק רק עד 25 ניצאים כאלה לגייס. 35, אני סתם מדבר איתך כזה עסקית, כי אני לפעמים מריץ את המחשבות האלה בראש, אבל אמרתי לך בשיחה שלנו קודם, שאני מרגיש שאני עוד צעיר לזה, כאילו זה איזשהו חלום, אבל לא גיל 28, אולי 33, 35, אני אומר כאילו 35 אנשים, שכל אחד מביא 500,000, וואלה זה לא כזה בשמיים, ויש לך פה כבר, מתחיל להצטבר לא, נפח. לא, זה אפשרי. וזה יש פה נפח, ואם אתה טוב אז זה כל הזמן גדל, ואתה כן? יכול לעשות פה כן? ביזנס יפה. כן, אבל אני רק שואל אותך, כאחד שאני מכיר אותך, אל תדבר במונחי אולי, תחליט, אני הולך לנהל קרן גידור. כן, פשוט אני אומר לך, זה בעתיד הרחוק, אז קשה לי לא לקבל... לא צריך עתיד רחוק, תחליט, ובנה תוכנית עבודה מעכשיו, אני בטוח שה... הפחידו אותי מאוד עם כל הקטע של השיווק של זה, כאילו אתה לא יכול לבוא להריץ פרסומות, תשקיעו אצלי בקרן, זה יש פה הרבה בעיות, נכון? יש פה הרבה... אם אתה טוב יגיעו אליך. זהו, כי השוק הזה מבוסס על פלא אוזן, נכון? אם אתה טוב יגיעו אליך. זה חלום רחוק, כאילו לא רחוק עכשיו גיל 80, אבל עוד כמה שנים, אני משחק עם זה, כי אני אומר בוא נע, אני לא רע בזה, אני לא רע. אני אשמח להיות משקיע סיד, המשקיע הראשון, אין בעיה. יאללה, בגלל. זה בסדר. מהצד של הלקוחות. אני חייתי זה לקוחות רק פסיכופטים, זה כאילו, רק כאלה אוהבים להתעורר, אין להם חשבון, סתם, סתם. זה כאלה גם עם הומור, כאלה שיש להם גם את ההומור שלי, שיש פה, זה הומור קיצוני כזה. אז זה הפורמט של קרן גידור, בארצות הברית התחום הזה הוא ענק, הוא ענק, הוא ענק. הם גם מתראיינים כל שני וחמישי ב-CNBC. זה התחום שמניע את השווקים שם, זה התחום שבאמת מזיז את הכלכלה, את שוק ההון, זה הסיפור. ושם גם יש אקטיביזם וזה נורא מעניין. אקטיביזם, רוב האוניברסיטאות בקרנות הגידור, רוב הגופים. זה החלום, לא? המוסדים בקרנות הגידור, כל מדינה עם העודפים שלה ברמת הסטייט, יש לה קרן גידור משלה וקרן פנסיה של השוטרים וקרן פנסיה, כולם בקרנות הגידור. גם שם יש המון המון אסטרטגיות. אבל אני הכי מתחבר, באופן אישי אותי הכי תפס, זה כל התורה של באפט, זה המנהלים האלה שיודעים לשבת עם מעט מאוד פעולות, וזה מה שאני מנסה לחנך וללמד בכל הפלטפורמות שלי, אם זה היוטיוב, אם זה אינסטגרם, אם זה קורסים וכאלה, זה לא מתאים לכל אחד, כן? אבל זה הסלקטיביות, זה העסקים הטובים, זה לפעול, כמו שאתה אומר, נגד הזרם לפעמים, שזה מאוד קשה גם לי לפעמים, זה מאוד מאוד מעניין. כן. כאילו אני רואה, אם אני רואה קרן גידור, נגיד שהיא מחזיקה 4,000, 5,000 נכסים, אז אני גם אומר לעצמי, וזה הכי נכון בעולם, כאילו כמה מחשבה הוא הקדיש למניה הזאת, כי אתה לא יכול באמת לעקוב אחרי כל כך הרבה מניות, ולכן אין כל כך מה, כאילו גם השינויים שעושה הם באחוזים מינימליים. אם אתה רואה שנגיד ביל אקמן קנה נייק, אתה אומר בוא נה, כאילו הבן אדם כנראה הפעיל את כל ה... זה גם קרנות, הם, כאילו זה חברות קטנות, כאילו הם מנהלים הרבה כסף, אבל הוא מחזיק 8-10 אנליסטים, אז אתה אומר בונה, בטח הקדישו פה הרבה מחשבה לפני שהוא קנה את אותה נייק, וגם אתה רואה את זה ברעיונות שלו וכולי, אז אני מאוד מאוד מתחבר לזה. זה איזשהו חלום כזה, הנה, אני משתף אתכם, זה משהו, הלוואי נצליח להגשים את זה, צריך גם קצת אומץ. באומץ אני חלש, נעל העולם. אבל כן, נגיע לזה, נגיע לזה גם כן. אומץ זה מכשול שקל לעבור אותו. שקל לעבור אותו? בטח, עניין של החלטה, מה יש לך להפסיד? אתה תפסיד אם לא תעשה את זה. כן, אה, חיים פעם אחת, אתה אומר. לגמרי. יש פה נושא, תשמע, זה מעניין, הייתי יכול לדבר איתך על זה עוד זמן, אבל אני לא רוצה שזה יצא גם ארוך בהגזמה. תן איזשהו עוד, תן טיפ חזק, שלא דיברנו עליו, ואיזושהי טעות גדולה, שאיך שראית אנשים גם שמאבדים הכל ויצאו בטעם מר מהשוק,
וטיפ שאתה ראית שמשהו פשוט שאפשר ליישם, שעזר לחבר'ה להצליח, ועם זה אנחנו נסכם. תראה, ב-2022, כידוע הייתה שנה קשה, אני גם אסביר למה הייתה קשה. ב-2008 או ב-2020, אני מדבר עכשיו, מי שבאמת משקיע ומנהל כסף גדול ויש לו את האגחים ואת המניות, בסוף זה שילוב של הדברים, היה לך איזונים ובלמים. האגחים מדינה רצו למעלה, הגנו לך על תיק מניות. 22 הכל נפל. כי כשהמשבר מגיע מאינפלציה והריביות עולות בעוצמה, הן פוגעות רוחבית בהכל. כל הנכסים כמעט ירדו. חוץ מדבר שנקרא אגח בריבית משתנה שנהנה מעליית הריבית. וחוץ מהאנרגיה בגלל פוטין. כן, בסדר, נשים את זה בצד, כן, זה נישה של נישה. אתה רואה את כל ה-S&P באדום? אגחים ירדו, קריפטו ירד, מניות ירדו רוחבית, זה השוק קטסטרופלי קשה, קשה. אבל בסופו של דבר, אני שמח להגיד שזה באמת עבד לנו. חזרתי אחורה, חזרתי לבית ספר, מה שנקרא, לכל השיטות והמתודות, ואמרנו, בוא נה, יש פה חברות במחירים טובים, תעזוב רגע את התנודה עכשיו 20 ואת כל הפיר, את כל... בוא הנה, מכפיל 14 במטה, מכפיל 16, מכפיל 16 בנטפליקס. אין, זה הטעות של החיים, זה הטעות של החיים. היו דברים, ואני שמח להגיד לך, להגיד לך שקניתי בספטמבר, אוקטובר, אבל אספתי בערימות ללקוחות, ואני רואה היום 500%, ו-400%, ו-300%, ולקוחות שבאמת באזורים של ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, שקנו את הדברים האלה, ופגע... אני מסתכל אחורה, אני רואה מטה במכפיל 10, אני אומר, מה אתה גנוב, היית כבר בפנסיה, אין על העולם. זה העניין, עכשיו, תראה, ברור שהיה פיר, והקטסטרופה באותה תקופה, ודוחות, וזה וזה וזה, אבל אם אתה חוזר לליבה, זה היה מה שנקרא by the book, לקנות נכסים טובים, זה היה by the book. 22 זה, כן, זה היה כל כך... אז זה עבד לנו נהדר. אתה חוזר לשיא של 22, איפשהו בסוף השנה הגיע התחתית, אתה, איך דיברו על מטה, אני זוכר בחדשות וביוטיובים והספידו אותם, אבל בסוף יהודי עומד בראש, נראה לכם מייחזב אתכם. כן, כן. אז זה הייתה לנו הצלחה מאוד גדולה. טעויות, כן, יכול להיות שהרבה פעמים... רגע, אז הטיפ שלך פה זה, כאילו אם אתה רואה את הסיפור הקלאסי הזה, זה לתת חזק. לתת חזק ולהיכנס ומרווח הטעות הולך וקטן. בדיוק. ולא להתרגש. האם קנית, אני זוכר, בסוף הגיע בפיק של הלמטה, $90 בערך, 85 דולר. זה בגדול, אם אתה קונה נכס כזה טוב. אז 120 או 100 או 80, לאורך זמן זה לא באמת משנה איפה אתה קונה, גם ב-150, אתה קונה עדיין נכס טוב, זה העניין, זה ללכת לבית ספר של הבית ספר שאנחנו מלמדים, נכסים טובים במחירים טובים, זה קורה פעם ב. אבל אם יודעים לנצל את זה, זה דבר... אבל שפעם הבאה זה יקרה, אני אקבל את אותם הודעות. אני יודע, טבע אדם לא משתנה יותר מדי. הפעם הבאה שיהיה את האסון הזה, אני אקבל את ה... כן. לא, זה עוד ירד יותר גרוע, אתה לא יודע מה אתה מדבר. כן. עזוב, יהיו מעטים שידעו לנצל את זה, ויש את אלה, זה לא בשבילם. כן. כאילו מהניסיון של איך שאני מכיר את האנשים. כן. בחוסר הצלחות, אז היו לי כמה דברים שפחות עבדו טוב השנה, בסטוק פיקינג. סולר אג' לצערי, מובילאי, אספתי קצת, הייתי גם מאלה שחשבו $50 זה מחיר כניסה טוב. מלכודת, מלכודת. וחטפנו עוד 50. בסוף, אתה יודע, כשאתה מסתכל ואתה מבין והכל, 50 היה נראה לי בסדר, והנה עוד 50%. חבר'ה, אין משקיע שהוא חף מהטעויות האלה, זה קורה, צריך להודות בזה. זה בסדר גמור. אני מודה לך ששיתפת את זה, כי אתה מתחיל להיפתח יותר ויותר דברים שלא, לאף אחד לא נעים לדבר עליהם. אני, הקהל אוהב את זה שאני משתף אותם בכל מיני טעויות והפסדים. זאת האמת. לא קל מישהו בכובע שלך לבוא להגיד על סולר אג' ועל מובילאי. לפגוע בכל השקעה. דרך אגב, אני מוכן לעשות פודקאסט שלם רק על הטעויות שלי. וזה בסדר גמור, חייבים לשתף את הדברים האלה. מה שכן, כן, כן, אני חושב שבסוף עברנו את זה, כי זה מה שאמרתי. הפיזור היה בסדר, המשקיע והלקוח ידע לספור את זה. כן, זה לא עכשיו, אז הוא רואה מינוס 50 ומינוס 60, אבל זה 2% או אחוז, זה העניין, זה העניין, גם לא להגזים ולא, גם 100, אז תגיד לי רגע, אז מה, מטה באותה תקופה קנית 50% מהתיק? לא, גם את מטה באותה תקופה, זה לא שידעתי אחרי חודש או השנה שזה יכפיל את עצמו, אז גם שם לקחתי 5% ו-10% או 2%, זה בסדר, כי הפיזור הוא חשוב, וזה עובד לשתי הצדדים, גם לא להגזים. כן.
אבל מניה לא תהיה 50% מהתיק בעיניים שלי, אבל אפשר לשחק ב-5, ב-10, ב-15, לעבוד את המיטה, אבל זה האזורים. יש עוד נושא, אני אשאיר אותו לפעם אחרת, כי זה פשוט לא ייגמר, השיחה באמת מעניינת, ואני רואה איך היום מתפתח, יש פה עוד כמה נקודות סופר מעניינות, אבל נגענו בהמון דברים. נראה לי מי שיצפה, נראה לי זה האימור שלי, שזה יהיה הפרק הכי מצליח עד עכשיו, זה האימור שלי. כי גם בדינמיקה משתפר, אם הכל פה, לא יודע, הוקלט כמו שצריך, אין איזה משהו כוח עליון, אני אומר לך, זה הפרק הכי טוב לדעתי עד עכשיו. יש עוד כמה דברים שאני כתבתי, אבל אם אני נכנס אליהם איתך, אז אנחנו נצא שתינו נקבל בראש בבית, מה שנקרא. 21:00, איפה אתה? אתה גנוב, צריך להוציא את הילדים. כן, אז שוב, אני נאלץ לסכם, אבל יש לנו פה תוכן חבל על הזמן. אז שוב, חבר'ה, תודה רבה שצפיתם. יש לכם את כל הכישורים לקבוצת בי מניב למטה בתיאור. בתיאור אתם נכנסים, יש את כל הלינקים הרלוונטיים, אם זה פייסבוק, אם זה אתר שלהם, אתם יכולים להשאיר הודעה, אם אתם מעוניינים בשירות כזה או אחר, יסבירו לכם, יחזרו אליכם בהקדם. תפרגנו בבקשה לסרטון הזה ספציפית, כדי שהוא יקבל עוד חשיפה ועוד אנשים והכל. אנחנו עובדים על עוד דברים מעניינים שיגיעו בהמשך. כמובן אתם תדעו הכל ראשונים פה בערוץ. אם אתם עוד לא מנויים, תלחצו גם על כפתור המנוי, וככה כל פעם שאני מעלה סרטון או שורט, או כאילו גם בסרטונים הרגילים שלכם, תקפוץ לכם התראה, וזה עוזר לי המון, זה מה שעוזר לי בסוף להתקיים פה במדינת ישראל. אז זה מאוד חשוב. דני, תודה על הפרק הרביעי, איך נהנית? מאוד. נכון, זה נושא שיותר כיף לדבר עליו? הכל כיף, אני נהנה בכל רגע איתך. תודה רבה. בסדר, תודה רבה. הפרק הבא אנחנו כנראה נדבר על הבחירות, שגם כן מתקרבות, אז תתכוננו לזה, וזהו, תודה רבה. שוב, נפגש, לייק, להתראות.